פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תישא, עוסקת הפרשה בתחילתה במצוות מחצית השקל. דיברנו כבר בפרשת משפטים על נושא מחצית השקל, שחז"ל במדרש תנחומא אומרים, מביאים שלוש דעות מדוע נסתווינו להביא מחצית השקל. אומרים חז"ל במדרש, לכפר על העגל שנעשה בחצי היום, או בגלל שחטאו בעגל וכפרו בלוחות, ובלוחות ישנם עשרת הדיברות, אמר הקדוש ברוך הוא, יביאו מחצית השקל, כי השקל הוא 20 גירה ומחצית השקל הוא 10 גירה, אז לכן יביאו מחצית השקל לכפר על עשרת הדיברות. והדעה השלישית הוא, הם קיבלו מטבע, הכוונה לאחי יוסף, כשמכרו את יוסף מכרו אותו, וכל אחד ואחד מהם קיבל מטבע, לכן יביאו מחצית השקל, כי מחצית השקל זה 10 גירה כנגד 10 השבטים שכל אחד ואחד מהם קיבל מטבע. זה תחילת הפרשה. אנחנו בעזרת השם נקרא למפטיר את פרשת פרה, הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר, והשנה מצטרפים הדברים ביחד עם חטא העגל, ביחד עם פרה אדומה, כי פרה אדומה באה לכפר על חטא העגל. כמו שמביא רש"י בפרשת חוקת בשם רבי משה הדרשן, תבוא האם ותקנח צועת בנה. כשהמהר"ל עומד על זה, מה פירוש הדבר, תבוא האם ותקנח צועת בנה, איזה צועה הכוונה? כותב המהר"ל, וכך מביא גם בשם בכלי יקר, הכוונה היא למוות. הקדוש ברוך הוא, לאחר שעם ישראל קיבל את התורה ואמר נעשה ונשמע, והגיע למדרגת מלאכים, עד שהקדוש ברוך הוא אמר, אמרתם נעשה ונשמע, מי גילה רע זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו, נעשה ונשמע, רק מלאכים משתמשים במילה הזאת, נעשה ונשמע. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, הייתי בטוח שתחיו לנצח ויבוטל ממכם עונש המוות. אבל לאחר שעם ישראל עשה את העגל, ועם ישראל עשה את העגל, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אמר, אכן כאדם תמותון. אז אם האדם תמותון, בא המוות לעולם. אם בא המוות לעולם, בשביל זה צריכים פרה אדומה שמטהרת מטומאת המת. כך אומר המהר"ל בגור אריה, שלכן הכוונה תבוא האם ותקנח צועת בנה. אנחנו היום בסייעתא דשמיא רוצים לעמוד על חטא העגל. דיברנו כבר בכמה שנים קודמות על חטא העגל. בחטא העגל ישנם רובדים שונים, ישנם מבטים שונים. אנחנו רוצים היום לעסוק דווקא בתפקידו של משה רבינו, בדברי הפיוסים שהוא משמיע בפני הקדוש ברוך הוא, ויכל משה את פני השם אלוקיו. רק קודם כל נקדים הקדמה. בפרשת השבוע שלנו רמוז מרדכי. הזכרנו את זה בשבוע שעבר, את דברי הגמרא במסכת חולין. מוזכר מרדכי בציווי על עשיית שמן המשחה. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, ואתה קח לך בשמים ראש, מור דרור 500, וקינמון בשם מחציתו 50 ו-200. וממילא אומרים חז"ל שם בגמרא במסכת חולין, לומדים חז"ל שכאן בפסוק הזה רמוז מרדכי. איפה הוא רמוז? אומרת הגמרא בחולין קל"ט, משה מן התורה מניין? איפה מרומז משה רבינו בתורה? בשגם הוא בשר. בשגם, אומר רש"י, הגימטריה של המילה בשגם זה משה. חוץ מזה אומרת הגמרא, ההמשך של הפסוק בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה, ומשה רבינו חי 120 שנה. שואלת הגמרא, המן מן התורה מניין? המן העץ. זה דיברנו בשבוע שעבר, העץ הכוונה לקוץ, אותו קוץ שחז"ל אומרים לנו, זה הקוץ הזה שעליו נתלה המן, אמר העץ, אני קוץ והוא קוץ, יבוא הקוץ ויתעלה על הקוץ, על זה דיברנו בשבוע שעבר. אסתר מן התורה מניין? שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. מרדכי מן התורה מניין? אומרת הגמרא, מור דרור ומתרגמינן מי רדחיה. זו הגמרא שעל קטע ממנה עמדנו בשבוע שעבר. שאלנו כבר בשבוע שעבר, בקבוצה הזאת מוזכר מרדכי, בקבוצה הזאת מוזכרת אסתר והמן. שלושת האנשים האלה היו בנס פורים. אז חז"ל משום מה מחפשים איפה הם רומוזים בתורה, לא מחפשים את האנשים שהיו בחנוכה, לא מחפשים את אנטיוכוס, מחפשים דווקא את המן, ולא מחפשים את יוחנן כהן גדול, מחפשים דווקא את מרדכי. צריך לדעת למה, אבל זה מה שכתוב. מחפשים את אותם אנשים שהיה להם קשר לנס פורים.
אם מחפשים את האנשים שיש להם נס לקשר נס פורים, אז יש לך מרדכי, יש לך המן, ויש לך אסתר. מה קשור משה לעניין הזה? משה מן התורה מניין? משה מן התורה מניין, תשאל על זה בגמרא אחרת, מה זה קשור למקבץ הזה ששייך לנס פורים? זה דיברנו בשבוע שעבר, ואמרנו שהשבוע בעזרת השם נדבר בזה. אנחנו רוצים קצת לעסוק בנושא הזה. לשאלה הזאת ישנם שני תירוצים. תירוץ אחד מאוד מעניין, והתירוץ השני קשור לפרשת השבוע. ישנו כלל שלומדים אותו מגמרא במסכת יומא דף ס"ב. אומרת הגמרא כלל, בכל מקום בתורה שכתוב מספר ואתה לא צריך את המספר, זה בא ללמד אותך משהו. למה כוונתנו? אם התורה יכולה לכתוב את המילה גם בלי המספר, למשל, ניקח דוגמה, עשה לך שתי חצוצרות כסף. אם יהיה כתוב שתי או לא יהיה כתוב שתי, אז יש לו אותו משמעות. למה? אם כתוב לך חצוצרות, אז אתה מבין שמיעוט רבים זה שניים, גמרא במסכת נידה. אז אם מיעוט רבים זה שניים, אז התורה יכולה לכתוב, עשה לך חצוצרות כסף. למה צריכה לכתוב, עשה לך שתי חצוצרות כסף? אותה משמעות יש אם תכתוב שתי או לא תכתוב שתי. הגמרא מדברת על זה במסכת יומא דף ס"ב, אומרת הגמרא כך, באותם שני שעירים שאחד הולך להשם והשני לעזאזל, פסוקים בפרשת החרמות, מופיע הספרה שניים בשלוש מקומות. ייקח שני שעירי עיזים ולקח את שני השעירים ונתן על שני השעירים גורלות. מופיע שם מספר למרות שאתה לא צריך את המספר. אתה יכול להבין את אותה משמעות, יש מספר או אין מספר. ולקח את השעירים והעמיד את השעירים ונתן על השעירים. אתה מבין שאם כתוב שעירים ואין לך מספר, הכוונה לשניים. אז בשביל מה צריך להיות שיהיה כתוב ונתן על שני השעירים והעמיד את שני השעירים? יש את זה אותה משמעות. ואם כתוב לך רק בשלוש מקומות, אומרים חז"ל, זה בא ללמד אותך על יסוד. והיסוד הוא שוויון. בכל מקום שמופיע ספרה כשאתה לא צריך אותה, זה בא ללמד אותך על שוויון. אז אם מופיע שלוש פעמים הספרה שניים, זה בא ללמד אותך. בשלוש מקומות צריך להיות השעירים שווים. במה? אומרת הגמרא, במראה, בדמים ובקומה. בשלושה דברים צריכים להיות השעירים שווים אחד לשני. אם כתוב בתורה, עשה לך שתי חצוצרות כסף, אתה לא צריך את הספרה שניים, גם בלי זה תסתדר, גם בלי שיהיה כתוב שתיים, עשה לך חצוצרות כסף. זה בא לומר לך שהחצוצרות צריכות להיות שוות. במה? בהכל. זאת אומרת, אותו גודל, אותו משקל, אותו צורה, אתה לא יכול לעשות חצוצרה אחת מטר וחצי והשני 60 סנטימטר. אתה לא יכול לעשות חצוצרה אחת קילו והשנייה שתי קילו. אותו דבר, לכן התורה כותבת את הספרה, ללמד אותך שצריכים להיות שווים. הדבר נוגע גם לפרשת השבוע. משה רבנו ירד ושני לוחות העדות בידו. שני לוחות העדות בידו, שניהם שווים. בכל אחד מהלוחות ישנם חמש דיברות, ושניהם שווים בגודל, תכף אנחנו נראה את הגודל שלהם. אם כתוב לך שני, פירוש הדבר הם שווים. הם שווים, יש איזה כמה משמעויות שתכף נראה, אבל זה מה שכתוב בחז"ל. זאת אומרת שאם כתוב ספרה ואתה לא צריך את הספרה, זה בא לומר לך, ללמד אותך שהתורה דורשת שוויון ביניהם. עד כאן היסוד. באים רבותינו ושואלים שאלה. והשאלה היא מעניינת, למרות שהשאלה לא כל כך קשה במבט הראשון. ישנו פסוק שמופיע במגילת רות, שם מברכות הנשים את בועז. ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. כך כתוב בפסוק. אם כך כתוב אשר בנו שתיהם את בית ישראל, כל אחד שואל את עצמו שאלה, בשביל מה צריך להיות כתוב אשר בנו שתיהם את בית ישראל? כתוב לך, כרחל וכלאה. אם זה כרחל וכלאה, אתה מבין, אם זה רחל ולאה, יש לך בסך הכל שתיים, אז בשביל מה צריך להיות כתוב אשר בנו שתיהם את בית ישראל? לכאורה זה מיותר. מצד אחד זאת לא שאלה, כי זה הברכה שברכו. אז מה אתה יכול לעשות? אנשים ככה אמרו לו. זה לא שהתורה כותבת לך, ואז אתה שואל למה התורה כותבת את זה. הנביא אומר לך, ככה ברכו אותו, זה היה המציאות. אם היו עורכים אותו אשר בברכה אחרת. אבל אם אתה רואה שהנביא כתב את זה במגילה, והוא כתב באותו נוסח שברכו, פירוש הדבר שיש משמעות למה שאמרו, אשר ברכו, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. בספר חקרי לב, על ספר בראשית, בפרשת ויצא, הוא עומד על הפסוק הזה. הוא שואל את השאלה,
אם אנחנו אומרים שבכל מקום שכתוב ספרה ואתה לא צריך את הספרה, זה בא ללמד אותך על שוויון. אז אם כתוב בנביא אשר בנו שתיהם את בית ישראל, פירוש הדבר שרחל ולאה יש להם שוויון בהקמת בית ישראל. איך זה מסתדר עם שוויון בהקמת בית ישראל כשללאה יש שישה ילדים ולרחל אמנו יש רק שניים? איך זה מסתדר? אין ביניהם שוויון. ואם אתה מצרף את בני השפחות, אז יש לך ללאה שמונה ולרחל ארבע. אז זה לא מסתדר בכלל, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. ואם אתה אומר לי שבמקום שכתוב ספרה ואתה לא צריך אותה, זה בא ללמד אותך על שוויון, איפה השוויון בין רחל ובין לאה? זה השאלה ששואל הספר חקרי לב, שאלה מאוד יפה. ותשובתו, שוויון לגבי חצוצרות שהתורה אומרת, תעשה לך שתי חצוצרות כסף, שם צריך שוויון. כשמדובר בסעירים המשתלחים להשם ולהזזל, שם צריך שוויון בשלושה דברים, במראה, בקומה ובדמים. כשאנשים ברכו את בועז, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, שם היה משמעות אחרת לגמרי. שם באים חז"ל לומר לנו שהברכה שברכו את בועז, שיהיה לו אישה כרחל ובלאה אשר בנו את בית ישראל, כי רחל ולאה בכל דבר מהותי ששיוך לכלל ישראל, יש לרחל וללאה חלק. אין דבר מהותי בבניין עם ישראל שאין חלק לרחל בדיוק כמו ללאה. אם יש ללאה חלק בבניין עם ישראל, יש לרחל חלק באותו בניין. בוא נתחיל, וזה דבר קשור לפרשת השבוע. כשהקדוש ברוך הוא אומר לבצלל שהוא יהיה אחראי על בניית המשכן, בצלל בן אורי בן חור למטה יהודה, איתו אוהליאב בן אחיסמך למטה דן. דן שייך לרחל, אמנם בן שפחה, אבל הוא משתייך לרחל. דנני אלוקים. אם ככה, כשבונים את המשכן, לוקחים אחד משבט יהודה, איתו ביחד לוקחים גם אחד ששייך לרחל אמנו. אותו דבר תמצאו גם במקדש. שלמה בנה את המקדש, שלמה שייך לשבט יהודה. מי הצטרף אליו? הצטרף אליו חירם מצור. חירם מצור שייך לנפתלי. נפתלי הוא בן השפחה, גם הוא שייך לרחל אמנו. יוצא שכל דבר שקשור לבניין עם ישראל, יש ללאה חלק, גם לרחל יש חלק. שואל הספר חקרי לב, הוא אומר, בוא נתבונן. חז"ל אומרים שלושה כתרים הם, משנה במסכת אבות. כתר כהונה, כתר מלכות וכתר תורה, וכתר שם טוב עולה על גביהם. חז"ל אומרים שבשלושת הכתרים זכתה לאה. כתר מלכות זכתה לאה, יהודה ממנה. כתר לוויה זכתה, כתר כהונה זכתה לאה, פרשת השבוע, שאל משה מי להשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי, ואותו רגע שהם נאספו, הקדוש ברוך הוא העביר את העבודה מהבחורות ללוויים. מכאן ואילך כל שבט לוי התכהן, קיבל להיות כהונים כהנים להשם. אם ככה שבט לוי, שזה שבט הכהונה, מי זכה בזה? זכה בזה לאה, שבט לוי. אז יש לנו כתר תורה, כתר מלכות זה יהודה, כתר כהונה שבט לוי, נשאר כתר תורה. מי שייך לכתר תורה? משה רבנו. משה רבנו הוא זה שקיבל תורה מסיני. אז למי שייך משה רבנו? גם לשבט לוי, אז הוא גם ללאה. אז הוא שואל, אם שלושת הכתרים זכתה לאה, אז איפה יש לרחל חלק בזה? אם אתה אומר אשר בנו שתיהם את בית ישראל, איפה יש להם חלק? אומר הספר חקרי לב יסוד נפלא. בשעה שיש לך כהונה, בוא ניקח מלכות. יש לך מלכות, מי מלך? המלך הראשון שהקדוש ברוך הוא יעד אותו להיות מלך הוא דוד המלך. אבל לפני שמלך דוד המלך על ישראל, מי מלך? שאול. שאול שייך לשבט בנימין, שייך לרחל. אם הולכים למנות מלכים, דבר ראשון נותנים את חלקה של רחל. רחל מקבלת את החלק שלה. רחל קיבלה את החלק שלה, אחרי זה ממנים את המלך הקבוע. אתה רוצה לדעת, בעזרת השם, יבוא משיח צדקנו, יבוא משיח צדקנו, המשיח הראשון שבא הוא משיח בן יוסף, רק לאחר שמגיע משיח בן יוסף, מגיע משיח בן דוד. למה צריכים שני משיחים? כי כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. בבניין בית ישראל חייב להיות חלק לרחל בדיוק כמו ללאה. ואם הולכים למנות משיח בן דוד, קודם כל מגיע משיח בן יוסף, כי הוא הראשון. נלך השלב הבא, שבט כהונה. הכתר של הכהונה לכאורה שייך לשבט לוי. אומר, זה נכון, זה שייך לשבט לוי, כי הם באו מי להשם אליי, הם ניגשו. אבל הגמרא אומרת, אומרת הגמרא, במסכת צבחים, אומרת הגמרא, לא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי.
כל אחד ואחד מהכהנים נמשכו לכהונה, אחד לא נמשך לכהונה. מי הוא זה שלא נמשך לכהונה? פנחס. רש"י מביא בפרשת שמות, רש"י מביא למה הוא לא נמשך לכהונה. אבל פנחס לא נמשך, הוא זה שאפשר לו, היות והוא לא היה כהן, אפשר לו להרוג את זמרי. כי אלמלא הוא היה מתכהן, אם פנחס היה מתכהן, הוא לא יכול להרוג את זמרי, כי אסור לכהן להרוג את הנפש. אז אם ככה הוא לא יכל להרוג, זה שהוא לא התכהן, זה אפשר לו להרוג את זמרי. מי היה פנחס? פנחס מביא רש"י דברי הגמרא בשתי מקומות, גמרא מדברת על זה בבבא בתרא ק"ט ובסוטה מ"ג. אומרים חז"ל, בפסוק כתוב, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אבל כתוב בפסוק, ואלעזר בן אהרון לקח לו מבנות פוטיאל לא לאישה, ותלד לו את פנחס. שואלת הגמרא, מי זה בנות פוטיאל? מביאה הגמרא שתי דעות. אומרת הגמרא, או שהוא צאצא של יוסף שפטפט ביצרו, או שהוא צאצא של יתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה. אומרת הגמרא, אבוה דאימי מיוסף, האבא של האימא הוא מיוסף, אימי דאימי מיתרו. כך אומרת הגמרא. יוצא שכדי להיות כהן, הכהן היחיד שזכה להיות מצאצאיו של יוסף הצדיק זה פנחס. אומר המדרש, 400 כהנים גדולים היו, כולם מצאצאיו של פנחס. כל הכהנים הגדולים, מקדש ראשון ומקדש שני, כולם צאצאיו של פנחס. כך אומר בעל הטורים, מביא את זה במקום. ונתן לו ברית כהונת עולם, אומר שם בעל הטורים, מה כהונת עולם? כל הכהנים הגדולים מצאצאיו של פנחס. מאיפה הם יונקים? מיוסף. אז אם יש לנו מושג של אשר בנו שתיהם את בית ישראל במושג הכהונה, איפה זה נמצא במושג הכהונה? כל הכהנים שייכים ללאה. אבל הכהן שנקרא פנחס, שממנו כל הכהנים הגדולים, הוא שייך ליוסף הצדיק. הגענו לכתר תורה. כתר תורה הוא הכתר האחרון. זכה בו משה רבנו. אבל אומרת הגמרא במסכת שבת, בדף פ"ח אומרת הגמרא, כשמשה קיבל את התורה, כתוב בתורה, כתוב בגמרא בשבת פ"ח, שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיד, ואמר להם, מקבלים את התורה מוטב, אם לאו, שם תהא קבורתכם. כך כתוב בגמרא. אומרת הגמרא שם, בשבת פ"ח, אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. מכאן יש מודעה רבה לאורייתא, אומר רש"י, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם את מה שקיבלתם עליכם, יש להם תשובה. שקיבלוה באונס, כפו אותנו. מתי הסתיים התהליך הזה של מודעה רבה לאורייתא? התהליך הזה הסתיים בפורים. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, אומרת הגמרא, קיימו מה שקיבלו כבר, מתי? מי זה מרדכי ואסתר? בזכות מרדכי ואסתר זכה עם ישראל להשלים את קבלת התורה. אם בזה זכה עם ישראל להשלים את קבלת התורה, נוכל בעזרת השם להבין את ההשלמה של התורה. אם אמרנו אשר בנו שתיהם את בית ישראל, תחילת הבניין של עם ישראל מאיפה התחיל? תחילת הבניין התחיל במשה רבינו שקיבל תורה מסיני. אבל שם זה היה מודעה רבה לאורייתא. איפה זה הושלם? זה הושלם בזה שמרדכי ואסתר בזכות אהבת הנס, כאן השלימו את המודעה רבה לאורייתא. כאן היה אהבת הנס, זה קבלת התורה הגמורה, כאן סיימו את קבלת התורה. אם ככה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, מאיפה מגיעים אסתר ומרדכי? הם מגיעים משבט בנימין. יוצא אשר בנו שתיהם את בית ישראל, זו השלמה של שני הדברים ביחד. אם ככה נוכל להסביר על פי זה דברי הגמרא במסכת חולין. אומרת הגמרא, מי הם האנשים שבזכותם קיבלנו את התורה? משה מן התורה מניין הוא הראשון שקיבלנו בזכותו את התורה. מרדכי מן התורה מניין ואסתר מן התורה מניין. אם הגמרא מחפשת את אותם אנשים שבזכותם קיבלנו את התורה, בזכות משה רבינו קיבלנו תורה שבכתב, השלמת קבלת התורה שבעל פה הייתה באמצעות מרדכי ואסתר. לכן מביאה הגמרא את שלושתם ביחד, היא מחפשת ביחד עם מרדכי ואסתר, מחפשת גם עם משה רבינו. עד כאן התירוץ הראשון, הפשוט והיפה שישנו בעניין הזה. אנחנו רוצים בעזרת השם עכשיו ללכת אל התירוץ השני, ובעזרת השם, בתוך 50 דקות נגיע אל התשובה. קודם כל, בואו נגיד, נדבר קצת על חטא העגל. אחרי שנדבר על חטא העגל, נוכל בעזרת השם להיכנס אל עומק העניין. משה רבינו נמצא בשמיים. הוא עולה לקבל את התורה בזין בסיוון. הוא נמצא ב-17 בתמוז בשמיים. עם ישראל רואה, משה רבינו לא יורד. על פי חשבונם, ב-17 בתמוז היה צריך לרדת, הם טעו בחשבון, ומשה רבינו לא יורד. לא רק שהוא לא יורד, בא השטן ובלבל אותם.
הוא מראה את מיטתו של משה רבינו פורחת באוויר, מבחינת עם ישראל מה שהם רואים, הם רואים שמשה רבינו מת. משה רבינו מת, אין מנהיג. באים לאהרון, אומרים לו, משה אמר, מי בעל דברים, ייגש עליהם, אני משאיר פה אנשים, אני משאיר את אהרון וחור, מי בעל דברים, ייגש עליהם. יש משה ממנה ממילוי מקום, ועם ישראל בא למשה רבינו, ואומר למשה, בא לאהרון, ואומרים לו, תשמע, משה לא בא. אומר להם אהרון, בוא נדחה את זה למחר, חג אל השם מחר, תורידו כל אחד ואחד את הנזמים שלכם, תביאו את הכל. הוא חשב שזה יימשך יותר זמן, הוא לא חשב שכל אחד ייתן כל כך ביד נדיבה, פתאום נותנים בכזאת יד נדיבה, הוא לא חשב שזה כך ילך, ובסך הכל עשו את זה מאוד מהר, וכל החומר נאסף. משה רבינו נמצא למעלה, למטה עושים עגל. משה רבינו מקבל את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא, יורד למטה ושובר את הלוחות. שואלים חז"ל, מה פתאום הוא שבר את הלוחות? זה לא שלך, מה אתה שובר את הלוחות? קיבלת רשות לשבור את הלוחות? הלוחות מעשה אלוקים המה. קיבלת רשות? אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לשבור את הלוחות, הוא היה אומר, אל תיקח אותם. לקחת אותם מהשמיים, הורדת אותם למטה, למה אתה שובר? קיבלת אישור? זו שאלת הגמרא במסכת שבת, זו שאלת הגמרא במסכת יבמות. אומרת הגמרא, שלושה דברים עשה משה מדעתו והסכים השכינה עמו. משה רבינו עשה את זה מיוזמתו, הוא לא קיבל רשות לזה. משה רבינו פרש מאשתו, משה רבינו הוסיף יום אחד, הקדוש ברוך אומר לו בקידשתם היום ומחר, ומשה רבינו הוסיף יום אחד. דבר נוסף עשה משה רבינו, הוא שבר את הלוחות. שואלת הגמרא, מה יסבר? מה פתאום הוא שבר אותם? אומרת הגמרא, אמר, פסח שהוא אחד מ-613 מצוות, אמרה תורה כל בן נכר לא יאכל בו, התורה כולה וישראל מומרים על אחת כמה וכמה, והסכימה דעתו לדעת המקום שנאמר אשר שיברת, ישר כוח ששיברת. הקדוש ברוך הוא הסכים עם משה רבינו. כך כתוב בגמרא, משה רבינו עשה את הדבר מיוזמתו והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה הזאת באמת שאלה שצריכה ביאור, אבל נתעכב עליה וננסה להבין אותה. משה רבינו שומע בשמיים שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך, למטה עושים עגל. משה כשהוא יורד למטה, הוא יודע שיש עגל. אם אתה יודע שיש עגל, אז למה אתה לוקח את הלוחות? בשביל מה אתה לוקח אותם? אתה שומע מהקדוש ברוך הוא שיש עגל, תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה, אני משאיר את הלוחות, אני יורד למטה, אני רוצה לראות מה קורה, ונראה, אולי אני אחזור, אני אקח אותם. למה הוא לוקח את הלוחות איתו מתוך מטרה לשבור אותם? למה אני שואל את השאלה הזאת? אני שואל את השאלה הזאת כי לכאורה משמע בדברי חז"ל שהקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לו את הלוחות, ומשה חטף את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא. אני אקריא דברי ירושלמי, ואני לא עומד להסביר את הירושלמי, כל אחד שירצה יעיין בירושלמי בפנים וינסה למצוא בו פשט. הירושלמי מופיע בתענית פרק ד' הלכה ה'. אמר רב שמואל בר נחמן בשם רבי יונתן, הלוחות אורכן שישה טפחים ורוחבן שלושה. הלוחות, האורך שלהם שישה טפחים, 60 סנטימטר, והרוחב שלושה. היה משה תופס בטפחיים, והקדוש ברוך הוא בטפחיים, וטפחיים רווח באמצע. כיוון שעשו ישראל אותו מעשה, ביקש הקדוש ברוך הוא לחוטפן מידיו של משה. משה מחזיק בלוחות, והקדוש ברוך הוא מנסה לחטוף את הלוחות מידיו של משה. וגברה ידו של משה וחטפן ממנו. גברה ידו של משה והוא חטף את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא אין ידיים. אנחנו אומרים כל בוקר שלא נטעה, אין לו גוף ולא ישיגו משיגי הגוף, אין לו שום דמיון כלל. רק כדי לקרב את זה להבנה שלנו, הקדוש ברוך הוא אוחז בלוחות. הקדוש ברוך הוא מנסה לחטוף את הלוחות מידיו של משה, ומשה חוטף את הלוחות מידו. וגברה ידו של משה על ידו של הקדוש ברוך הוא, ועל זה הקדוש ברוך הוא מסיים את התורה ואומר, ולכל היד החזקה. ידו של משה רבינו הייתה יותר חזקה מהיד שלי. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לך את הלוחות, אז מה אתה חוטף אותם? אתה שומע, לך רד כי שיחת עמך, אתה שומע שהם עושים עגל. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לך את הלוחות.
אז למה אתה לוקח אותה? מי? נכון? זו אותה שאלה, שחטב כתוב בחדם בידיו, זה כדי לסבר לנו את האוזן. כתוב קשר תפילין הרע לעניו. אם הרע לו קשר תפילין, אז כנראה שיש לו גם ראש, נכון? אבל אתה אומר כל יום אין לו גוף ולא יסיגי ומסיגי הגוף. אתה גם אומר. אז איך אתה מבין את שני הדברים הללו? בעזרת השם פעם נדבר על זה. זה גם קשור לפרשת השבוע, ושמתיך בנקרת הצור, הוא הראה לו קשר של תפילין, אבל טוב, זה לא הנושא שלנו היום. בכל אופן, זה מה שכתוב בחז"ל. אז משה רבינו שומע שיש עגל. משה רבינו שומע שיש עגל, והקדוש ברוך הוא אוחז את הלוחות בידיו מצד אחד, ומשה אוחז מן הצד השני. הקדוש ברוך הוא מנסה למנוע ממנו לקחת את הלוחות, והוא לוקח, חוטף את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא. והשאלה שנשאלת היא למה? למה הוא חוטף את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא כשהוא יודע שעם ישראל עושה עגל? השאלה מתגברת עוד יותר כשמשה יורד למטה. משה כבר נמצא למטה ורואה את העגל. משה רוצה לשבור את הלוחות. באים אהרון ו70 זקנים ועוצרים את משה מלשבור את הלוחות. אבות דרבי נתן בפרק ב'. עוצרים את משה רבינו מלשבור את הלוחות. הם אוחזים את הלוחות בידיהם, לא נותנים למשה לשבור, ומשה חוטף את הלוחות מהארון ומ-70 זקנים, ושובר את הלוחות. שובר את הלוחות למה? למה הארון ו-70 זקנים חשבו שלא צריך לשבור את הלוחות? משה רבינו מוריד את הלוחות מלמעלה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר, לא רוצה לתת את הלוחות, אני אקח ממך את הלוחות, כי אני רוצה לתת את הלוחות לבני ישראל. וכשהוא יורד למטה, הוא רוצה לשבור, אהרון ו-70 זקנים לא נותנים לו לשבור. ומשה רבינו חוטף מהם ושובר את הלוחות. אז תחליט, אם חטפת אותם מידיו של הקדוש ברוך הוא, כי אתה רוצה לתת לעם ישראל את הלוחות, אז תן להם. אם אתה לא רוצה לתת להם, אתה רוצה לשבור אותם, אז למה שברת? תשאיר אותם למעלה. שואל המהרש"א, את אותו קל וחומר מפסח הוא יכל לעשות בשמיים ולהשאיר שם את הלוחות. אם הוא עושה קל וחומר מפסח, אותו קל וחומר יכל לעשות למעלה, תשאיר אותם שם, שואל המהרש"א במסכת יבמות. אתה מוריד את הלוחות כדי לשבור אותם? אם זה קל וחומר, תשאיר שם את הלוחות, שואל המהרש"א. אז מה הולך כאן? בא פרדס יוסף ואומר, היה מחלוקת בין משה ל-70 זקנים. מה המחלוקת? הארון ו-70 זקנים אמרו למשה, הקדוש ברוך הוא נתן שני לוחות. למה הוא נתן שני לוחות? הוא יכל לכתוב את הכל על לוח אחד. למה הוא נתן שני לוחות? כי הוא רצה שהצד הימיני יהיה מצוות שבין אדם למקום, והצד השמאלי יהיה בין אדם לחברו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. אז אם עם ישראל עשה את העגל, במה הוא פגם? הוא פגם באנוכי ולא יהיה לך, בשני הדיברות הראשונות. אז בוא תחתוך את הלוחות, תשבור רק את צד ימין. למה אתה שובר את צד שמאל? אלה מצוות שבין אדם לחברו, בזה לא פגמו, אדרבה. לא היה כאן שום פגיעה בין אדם לחברו, אז למה לשבור את הלוחות? אמר להם משה רבינו, הלוחות הן מצומדות. הלוחות הן שני לוחות העדות, זה אותו דבר, אי אפשר להפריד ביניהם. אם אדם עובר על אנוכי ולא יהיה אנוכי השם אלוקיך, הוא גם עבר על לא תרצח, זה כבר אמר אברהם אבינו. רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אי אפשר להפריד בין הדברים האלה. אתה לא יכול להגיד, אני טוב בבן אדם למקום. עם הקדוש ברוך הוא אני מסתדר, עם בני אדם קשה לי, הם אנשים קשים. ישנם אנשים שבדיוק להפך. הם אומרים, אני עם בני אדם מסתדר, קשה לי עם מצוות שבין אדם למקום. אני טוב עם בני אדם. מה עם מצוות שבין אדם למקום? אומר, אני דתי בלב. אי אפשר להפריד ביניהם, אמר משה רבינו. הלוחות הן מצומדות. אם עברת על לא יהיה לך, אתה עברת על אנוכי, עברת גם על לא תרצח. הלוחות לא ניתנות להפרדה. אהרון ו-70 זקנים חשבו להציל את צד שמאל. צד שמאל הוא הצד שאין בן אדם לחברו, אמר משה, הם לא ניתנות להפרדה, ושבר את הלוחות. מה רוצה משה רבינו? רבותיי, לפני כמה שנים, דיברתי על חטא העגל באיזשהו מקום, אמר לי יהודי משהו, ונורא תפס אותי המשל שלו. לכאורה זה ודאי שהעגל לא היה עבודה זרה. ודאי שזה לא עבודה זרה. אם זה עבודה זרה ממש, אהרון לא היה עושה את זה. כי על עבודה זרה יש יהרג ובל יעבור. חז"ל אומרים שמה שאהרון עשה את העגל, כי הוא אמר, אם חור נהרג ויהרגו גם אותי, יקוים בהם, אם יהרג השם, אם יהרם במקדש השם כהן ונביא, ואז אין להם תקנה יותר. אז מה?
לכן מותר לך לעבוד עבודה זרה? אם זה עבודה זרה, אהרון ילך לעשות עגל של עבודה זרה? לא. אז יש כוזרי, יש בספר הכוזרי, יש באברבנל, כולם מדברים שעם ישראל רצה לעשות איזשהו אמצעי. היות ומשה רבינו מת, הם רצו דמות שתקשר בינם לבין הבורא. לכן הם בחרו דווקא לעשות עגל. למה עגל? למה לא עשו קוף? עשו עגל, כשהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, הם ראו שעל כיסא הכבוד יש דמות של שור, בני השור משמאל, וידעו פסוק בספר משלי שהשור יש לו כוח להעשיר, לכן הם גם עשו אותו בכוח של זהב, כי הם רצו דמות שמקשרת בינם לבין הבורא. כך כתוב במפרשים. אז זה לא היה עבודה זרה שהאמינו. עד הרבה, הם כך אומרים חדל בגמרא במסכת סנהדרין. הם לא אמרו, אלה אלוהינו ישראל אשר העלנו מארץ מצרים. לא כתוב ככה, כתוב אשר העלוך מארץ מצרים. זה ביחד. הם לא אמרו שאלוהה אחד. לכן היוו להם אלוהות הרבה, אומרת הגמרא. אז זה לא היה ממש אבוי דזורי. זה היה דבר שהם רצו מעין אבוי דזורי. שאל אותי יהודי שאלה בשאלה מאוד מאוד ציורית, שאלה מאוד יפה, כשאתה מצייר את זה ואתה מדמיין את זה, אתה באמת נמצא בדילמה. הוא שואל אותי ככה, אומר, תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה, נסעת פעם במטוס? הוא שואל אותי, טסת פעם? אמרתי, כן. תאר לך, אתה בדרך לארצות הברית, 18,000 רגל מלמעלה, נוסע באמצע הלילה, ופתאום נכנסה דיילת אחת לתא הטייס, וגילתה שאנשי החמאס רצו למקום את זה שהרגו את מבחוך. החליטו לעשות את מי יודע. הלכה דיילת אחת, היא הייתה נציגה של החמאס, נכנסה לתוך תא הטייס, הגישה לטייסים כוס מים, ובתוך זה שמה להם רעל. זהו, אפילו, בתא הטייס אין אפילו מצלמות. בקיצור, שמה להם רעל, שניהם שתו, שתו ומתו. גם הטייס הראשי, גם הטייס המשנה, מתים. המטוס נמצא 18,000 רגל מעל האוקיינות, יש לו 9 שעות טיסה עד ארצות הברית. אחרי כמה, חצי שעה, נכנסת דיילת, רוצה להביא לטייסים לאכול, והיא מוטטת שני הטייסים עם הראש למטה. ארז, לא זז. אהוד, לא זז. שני טייסים לא זזים. הלו, אין קול ואין קשב. בודקים דופק, מתים, אפס, לבנים. היא רצה החוצה בבהלה, תופסת את הדייל הראשי, אומר, תראה, שני טייסים מתו. אומרת, אל תעשי רעש, לא נשאר באוויר. אל תפחדי. אנחנו ננחת, השאלה רק איפה, באיזה צורה. אל תעשי רעש, תהי רגוע. טוב, מה עושים עכשיו? יש להם עכשיו 8 שעות לחשוב מה עושים. כי כרגע המטוס טיסה ישירה, הוא מקבל מסלול בהתחלה, מתכוונן עם... עם מחשב, וזה נוסע דירקט, הבעיה הנחיתה. זהו, עד הנחיתה יש זמן. תאר לעצמך שאתה מודיע עכשיו שהולכים למות. מי ייקח את כל האוכל שנמצא במטוס? נודיע את זה לקראת הנחיתה. טוב, הולך הטייס הראשי, הוא כבר נכנס, דייל הראשי, הוא נכנס ללחץ. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב, אנחנו נמצאים 18,000 רגל מעל פני הקרקע, נמצאים 8 שעות לפני ניו יורק, אני מקווה שהטיסה נעימה. האם בין הנוסעים ישנו טייס? כל אחד דופק את השני, אומר, מה זה? מה זה? אחד מתעורר מהשינה, אומר, מה קרה? מה הודיעו? לא, הוא מחפש טייס. מה קרה? כולם מבועלים, רבותיי, להירגע, אנחנו סתם עושים ניסיון במסגרת אלל, אנחנו בודקים כמה טייסים יש בטיסה, כמה רופאים וכמה מהנדסים, להיות רגועים. קיצר, לא כולם נרגעו, אנשים מתחילים להיכנס ללחץ. תשמע, נראה לי העסק לא טוב, המטוס רוקד קצת, אתה שם לב? משהו פה לא יציב, אני מתחיל לפחד. קיצור, אף אחד לא קם, אז הוא חוזר על ההודעה. האם, גבירותיי ורבותיי, אני מקווה שהטיסה ממשיכה להיות נעימה, האם מישהו מבחן טייס במקרה? קם אחד, אומר, תשמע, יש לי ניסיון רב, הטיסו אותי הרבה מהכיתה. הטיסו אותי. אני ברוך השם, צברתי ניסיון טיסה, היו מטיסים אותי הרבה מהבית ספר, יש לי ניסיון בטיסה. אומר, בוא אדוני, בוא, אתה נראה לי בחור נחמד, בוא נשתף אותך בסוד העניינים, אין לנו כרגע טייסים. אתה יודע להטיס את המטוס? הוא אומר, כן, אני יודע להטיס מטוס, אבל בשביל זה אני צריך שיתוף פעולה של הקהל.
בבקשה. אספר לכם אפיזודה מעניינת, סיפר לי מישהו, הוא אומר, פעם אחת הוא נסע מארצות הברית לישראל, בדרך היה כיס אוויר. המטוס רקד, הוא אומר, מה זה רקד? הרגשת חתונה. כולם ישבו, והטייס אומר, רבותם, נכנסים לכיס אוויר ממושך, נא להתכונן, וכולם תתפללו שנעבור את זה בשלום. קיצר, כולם קושרים את עצמם ומתחילים להגיד תהילים ופסוקים, ואתה רואה אפילו חילונים, שמים יד על הראש, וכולם, קם איזה ירושלמר אחד, עובר עם הכובע צדקה, תציל ממוות. אומר, מה שבטוח, נכסה את הכרטיס. אומר, טוב, תארו לעצמכם, זה המצב. נמצאים בין האוויר, אין טייסים, קם אחד, אומר, כן, אני יודע להטיס. אני צריך שירתו פעולה של הקהל. כולם מורידים את העגילים, את השרשראות, את התכשיטים, אוספים את זה בתוך דלי. מה זה? אני, תנו לי. אני יודע לייצר טייסים מזהב. מה, באמת? כן. שאל אותי, תגיד, ייתנו לו את העגילים ואת השרשראות ואת התכשיטים? הוא יגיד לו, תגיד, אתה נורמלי? מה זה, תתנו לנו את העגילים, מחר אני אביא מישהו במקום משה רבנו. ראית פעם שמייצרים ממשה רבנו, עושים מזהב משה רבנו? בא אחד אומר, תשמע, אין כרגע, אתה רוצה, אחד קם אמר, הוא יודע לייצר טייסים מזהב. אתה רוצה להאמין לו טוב, אתה לא רוצה, מקסימום תמות עם זה. האופציה שלך להוריד את התכשיטים, לשים בדלי, ניתן לו אופציה, הוא אומר שהוא יכול לייצר טייסים, בוא נראה. שאל אותי יהודי, אומר, נו, אז מה רוצים מעם ישראל? עם ישראל נמצא בלי מנהיג. משה רבנו הוא זה שמוציא אותם ממצרים, משה רבנו עושה להם עשרת המכות, משה רבנו מוציא אותם ממצרים, משה רבנו בדרכו לארץ ישראל מקבל תורה, אומר להם, אני עולה ל-40 יום, לא חוזר, ורואים את מיטתו פורחת באוויר, מבחינתם הוא מת. בא אהרון, אומר, רבותיי, תביאו מהר כולם את התכשיטים, אנחנו הולכים לעשות משהו מחר, יהיה משהו במקום משה רבנו. לא ייתנו לו? ייתנו לו או לא? אז מה אתה רוצה מהם? אז למה שלא ייתנו? בא מהארון, אהרון, אח של משה, חבר'ה, תביאו עגילים, תביאו תכשיטים. אני בעזרת השם עושה לכם משהו במקום משה, שאותי. יש אחד בשמיים, אומר, תשמע, האופציה היחידה אומר שאנחנו או נופלים בים או על הקרקע ואוספים אותנו עם שקיות של זקה. נו, אז מה, בא אחד אומר, תן, אני עושה לך טייס. נו, אתה לא תיתן, אומר, קח את השעון, קח את הכל. קח את הכובע, קח את הכל, רק תעשה טייס. תנחית אותי. שואל, את מה אתה תעשה? לא תעשה ככה, כך שאל אותי יהודי. שאלה מאוד יפה. אמרתי לו שהספורנו שואל את זה. אז הוא שואל אותי, מה, בזמן הספורנו כבר היה מטוסים? אמרתי, בזמן הספורנו לא היה מטוסים. אבל הספורנו שואל את השאלה שלך, אומר, מה רוצים מעם ישראל? עשו עגל. הם היו מבולבלים. בלי מנהיג, משה רבנו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו, משה רבנו זה המנהיג שלהם. את כל יהבם הם שמו על משה רבנו. אומר עם ישראל, אנחנו בלי מנהיג, אז מה אתה רוצה שנעשה עכשיו? שואל הספורנו, אז מה אתה רוצה מהם? הם עשו את העגל. הולך משה רבנו ושובר את הלוחות. על מה ולמה הוא שבר את הלוחות? כותב רב שמעון שקוב בספר שלו שהוא שבר את הלוחות כיוון שהוא אמר שהלוחות האלה כתוב בחז"ל שמי שלמד את הלוחות, אילו היינו זוכים לקבל את הלוחות הראשונים, כל תורה שהיינו לומדים בה לא הייתה משתקחת, גמרא בעירובין. אמר משה רבנו, אם אנשים מסוגלים לעשות את העגל, אין מה לתת להם לוחות. למה? כי מחר יבוא אדם מושחת ויעשה, ילמד את כל התורה כולה ולא ישכח, ויגידו, הנה תראה, זה יודע את כל התורה בעל פה ותראה איך הוא נראה. עכשיו ששברו את הלוחות, שכל מי שלומד תורה משכח את מה שהוא לומד, כדי ללמוד תורה צריכים להתייגע הרבה, והיגיעה, החלק שאדם מקבל בתורה זה על פי היגיעה שהוא מתייגע בה. כך אומר רב שמעון שקוב. המשך חוכמה אומר שהוא שבר את הלוחות, כיוון שהוא ראה שעם ישראל צריך משהו כדי לתפוס מול העיניים. אם הם צריכים עגל במקומו של משה רבינו, כי הם צריכים דבר מוחשי, אמר, מה אני אעזור? מה יעזור לי? אני ארוק את העגל, אז הם יחשבו שהלוחות זה העגל. הם צריכים להאמין בקדוש ברוך הוא וצריכים להיות אמונה מול העיניים, גם אין להם ממשהו להתפיס את עצמו. כך כותב המשך חוכמה. אבל בא הספורנו ואומר דבר נורא. משה רבינו חטף את הלוחות מידיו של הקדוש ברוך הוא, כי משה חשב באמת לתת את התורה לישראל. משה לקח את הלוחות מידיו וחטף אותם, כמו שאומר הירושלמי, כי הוא רצה לתת את התורה לישראל. אז מה קרה פתאום? מה קרה כשהוא ירד למטה והחליט לשבור אותם? אומר הספורנו,
הוא ירד למטה וראה אותם רוקדים מסביב לעגל. אמר משה רבינו, עבירה עשית, תצטער, לרקוד מסביב לזה, ממה נפשך? בתוספת לדברי הספורנו, אתם ראיתם את משה מת, מבחינתכם הוא מת, אז איך אתם רוקדים עכשיו? מבחינתכם זה כרגע בשיבה. אם זה שבעה לפטירתו של משה, עשיתם עגל כי אתם רוצים אמצעי, איך אתם מסוגלים לרקוד בשעת השבעה? זה הספורנו לא אומר, זה תוספת של הרב דמרי, אבל זה תוספת נכונה. אמר ליהודי דבר שאמר אותו רב לייב חסמן. רב לייב חסמן דיבר בפני על איזה נושא מסוים, אמרו לאנשים שהם חייבים לנהוג בצורה כזאת. אמר להם רב לייב חסמן, אני אגיד לכם משל למה הדבר דומה. רחמנא ליצלן, ספר תורה נפל לתוך אש. הספר תורה עולה באש, אנשים לא יכולים להתקרב, מי שיתקרב יישרף ברגע. עולה הספר תורה ואנשים עומדים מרחוק, מזדעזעים, ספר תורה נשרף. בא אחד אומר, סליחה, יש לך אולי אש? מה אתה צריך אש? אומר, אני כל כך עצבני מזה שהספר תורה נשרף, אני חייב סיגריה. אני לא עצבני. אומר לו, אתה כל כך עצבני? אומר, תיגש, יש פה מדורה. תיקח אש. הולך האיש, לוקח אש מהמדורה, ותגיד, אתה נורמלי? מהאש ששורפת את ספר התורה אתה מדליק סיגריה? ספר תורה נשרף, אתה לא יכול לעשות כלום, אבל מה אתה רוקד מסביב לזה? אומר הספורנו, על זה אמר הנביא, כי רעתך היא עשתה לוזי. הרעה העיקרית הייתה בזה שהם רוקדים מסביב לעגל. הריקוד מסביב לעגל הוכיח שניחה להם בזה. מבחינתכם זה הרשיבה לפטירתו של משה רבינו. מאיפה לקח את זה מוישה רבינו? שאומר הספורנו, אם ככה אין להם תקנה, אומר הספורנו, הוא בזה התקצף בנועה שיוכל לתקון המעוות. אמר משה רבינו, כשהקדוש ברוך הוא אמר לי למעלה שעם ישראל עשה עגל, לא השארתי שם את הלוחות. הוצאתי מידיו של הקדוש ברוך הוא את הלוחות בכוח. למה? כי אחזתי שעדיין אפשר לתקן את עם ישראל ועדיין אפשר לתת להם את הלוחות. כי העגל זאת לא סיבה שבגלל זה שוברים לוחות. למה? כי העגל זה לא הסיבה שבגינה צריך לשבור לוחות של חירות ממלאך המוות, של חירות מן האויבים, שהלוחות שמי שלומד בהם לא משכח. על מה שוברים לוחות? על רעתך יעדת הלוזי, אתה עושה רע ושמח? אומר הספורנו, בזה הוא נואש שיוכל לתקן המעוות, באופן שיחזרו לתמותם והיו רואים לאותם לוחות. מאיפה משה רבינו לקח את זה? ישנה גמרא במסכת מנחות דף נ"ג עמוד ב'. בשעה שחרב בית המקדש, מצאו הקדוש ברוך הוא לאברהם שהוא עומד בבית המקדש. בית המקדש חרב, הכל הפך ליהיה חרבות. אברהם אבינו מגיע לחורבן בית המקדש ומסתובב בין החרבות. בא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, מה לידידי בביתי? מה אתה מחפש כאן? אמר לו, על עסקי בניי באתי, באתי לראות את הילדים שלי. אמר לו, בניך חטאו וגלו, הבנים שלך חטאו והגליתי אותם. אמר לו, אברהם אבינו, שמא בשוגג חטאו, אולי החטא היה בשגגה? אומר לו, הסויסו המזימוסו. אומר רש"י, כל מעשיהם במזיד ובכוונה, הם עשו את זה בכוונה. אמר לו אברהם אבינו, שמא מיעוטם חטאו, אולי רק המעט חטאו ולא כולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרבים חטאו. אמר לו אברהם אבינו, שמא אם המתנת להם היו חוזרים בתשובה, אולי היית ממתין עוד קצת, בסוף הם היו מתעוררים וחוזרים בתשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי רעתכי אז תעלוזי. אדם שעושה עבירה ושמח בעבירה, אין לו תקנה. אתה עשית עבירה, תהיה עבירה חמורה ביותר. אם אתה מרגיש צער בשעה שעשית את העבירה, יש לך תקנה. בא יצר הרע, מפתה אותך, אומר, תשמע, תעשה את העבירה הזאת, אין לך מושג איזה הנאה יש מזה. עברת את העבירה, אתה אומר, חבל שעשיתי את זה. הצער, אתה מצטער שעשית, יש לך תקנה. אדם שעושה עבירה ושמח בה, אמר הקדוש ברוך הוא, לזה אין תקנה, כי רעתך יעשת הלוזי. עומד מוישה רבנו למעלה ושומע שעם ישראל עשה עגל. לכאורה הקדוש ברוך הוא מנסה לחטוף את הלוחות שלא ייקח. הולך מוישה רבנו וחוטף ממנו את הלוחות. למה? אומר מוישה רבנו, הם עשו עגל, הם לא התכוונו לעגל.
הוא מנסה לתת להם את הלוחות, כי גם אם הם עשו עגל יש תקנה. מתי משה רבינו מחליט לשבור את הלוחות? שבירת הלוחות באה לאחר שהקדוש ברוך הוא יורד משה למטה ורואה את המחולות מסביב לעגל. מחולות מסביב לעגל, אז אין תקנה, אומר הספורנו. אומר הספורנו בו ותראה שעיקר התפילות של משה רבינו הייתה מסביב לריקודים. אומר הספורנו, הארון אומר להם חג להשם מחר. אומר, ויאמר משה אל הארון, מה עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה. משה רבינו כועס על הארון על חטאה גדולה, ששמחו בקלקול במחולות, לפני שקבעת להם חג ליום המחרת. וזהו רע מן הפשע והמרד שעשו בעגל. זה הרבה יותר חמור מעשיית העגל, אומר הספורנו. ועל זה ביקש רחמים, זה הייתה בקשת הרחמים של משה. כי אומרו, אתם חטאתם חטאה גדולה, וכן בתפילתו אמר, אנא חטא עם הזה חטאה גדולה. ובסדר י"ג מידות הזכיר אבון פשע וחטאה. וגם בתפילתו אמר, וסלחת לאבוננו לחטאותינו. על מה? על הריקודים שמסביב לעגל. עד כאן דברי הספורנו, הביאור מדוע שבר משה את הלוחות. מכאן אנחנו יכולים ללכת לנדבך נוסף, וממנו נגיע אל תירוץ הגמרא במסכת חולין. משה רבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ויחל משה את פני השם אלוקיו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, הרף ממני ואשמידם, ואעשה אותך לגוי גדול עצום ורב. תעזוב אותי, הרף ממני ואשמידם, אני אשמיד את עם ישראל, ואעשה אותך, ממך יתחיל שולשלת חדשה של עם ישראל. משה רבינו, ויחל משה את פני השם אלוקיו, הוא מתחנה לקדוש ברוך הוא, חז"ל אומרים, עד שנעשה אכילו, הוא נעשה חולה כתוצאה מהתפילות שלו. משה מעתיר ומשה אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה סולח לחטא שלהם טוב, ואם לא, מכני נא מספרך אשר כתבת. מה זה מכני נא מספרך אשר כתבת? רש"י אומר, תמחוק אותי מהתורה. שואל החזקוני, שואל הדסקני מבעלי התוספות, אומר, מה זה תמחוק אותי מהתורה? עוד אין תורה בכלל. חז"ל אומרים, רש"י מביא את זה בעל הטור עם פרשת שבוע שאמר היות וצדיק הוציא מילה מהפה ואמר מכינה מספרך אשר כתבת, כי לילת צדיק אפילו על תנאי מתקיימת, לכן הוא לא מופיע בפרשת תצווה, שמו לא מופיע שם. אבל שואל החזקוני, אבל עדיין אין תורה בכלל, יש רק עשרת הדיברות, אז מה זה תמחוק אותי מהתורה? אומר החזקוני, דעסקני מבעלי התוספות, רשב"ם על המקום, כולם עונים אותו תירוץ. אמר משה, ריבונו של עולם, תמחוק אותי מספר החיים, לא רוצה לחיות. מספרך כותבנו בספר החיים, אני לא רוצה יותר לחיות, אני מבקש ממך, אני רוצה למות. אם אתה לא מוחה לעם ישראל על חטא העגל, תהרוג אותי, אני לא רוצה להיות כאן. כותב הספורנו, ביקש משה, ריבונו של עולם, אם יש לי זכויות, תעביר את הזכויות שלי לעם ישראל, ובזכויות שיש לי אולי ינצל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ברכות למד בית, אומרת הגמרא, ואעשה אותך לגוי גדול. אמר רבי לזר, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ומה כיסא של שלוש רגליים אינו יכול לעמוד לפניך בשעת כעסך, כיסא של רגל אחת על אחת כמה וכמה? מה אתה אומר לי, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול? אז מה יהיה? ממני תוציא. עכשיו יש להם זכויות של שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, אתה לא סולח להם. אז מה יהיה כשיהיה רק משה רבינו? שואל המהר"ל, אומר, אני לא מבין, שואל המהר"ל בגור אריה, אדרבה, אם יהיה ממשה רבינו זה כבר יהיה כיסא של ארבע רגליים. כי אם יש משה, אם יש לך אברהם, יצחק ויעקב, וגם משה מצטרף אליהם, זה הופך להיות כיסא של ארבע רגליים. אומר המהר"ל, אם כתוב כאן בפסוק שמשה אמר לו, ריבונו של עולם, זה יהיה כיסא של רגל אחת, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא עומד להוריד את שלושת הרגליים. משה אמר לו, אני לא מוכן בשום פנים ואופן שממני יצא עם ישראל. אומר המהר"ל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני הולך למחוק את התואר עם ישראל, אין יותר עם ישראל. מהיום והלאה, איך, אתה יודע איך יקראו להם? בני משה. אין יותר עם ישראל, אין מושג של אברהם, יצחק ויעקב. מהיום הם נקראים בני משה. הרג ממני ואעשה אותך לגוי גדול עצום ורב. אומרת הגמרא, אמר משה לקדוש ברוך הוא, ולא עוד, אלא שיש לי בושת פנים מאבותיי.
אני מתבייש מאברהם, יצחק ויעקב. עכשיו יאמרו, ראו פרנס שהעמיד עליהם. ראיתם אותו את משה רבינו? העמיד פרנס, יש להם משה, ביקש גדולה לעצמו, ולא ביקש עליהם רחמים. משה רבינו שומע שעתיד להיות ממנו כל עם ישראל, הוא אמר, אם ככה, אז אני לא מבקש בקשות. אם אני יוצא ממני כל כלל ישראל ויתחילו עכשיו לקרוא אותם בני משה, אז אני רגוע. יגידו האבות הקדושים, ראיתם אותו? הוא את עצמו הציל, ממנו עכשיו יקראו בני משה? אמר משה, אני מתבייש אם ככה יגידו לי. לכן ויחל משה, אני מתפלל, ריבונו של עולם, אל תעשה את זה. זכור לאברהם וליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך. תזכור את האבות הקדושים, אל תמחוק אותם מעם ישראל. מה הולך כאן? ישנו מדרש שמופיע בבראשית רבה פרק חבב. בראשית רבה פרק חבב על הפסוק ונוח מצא חן בעיני השם. הפסוק האחרון בפרשת שמות, בפרשת בראשית. ונוח מצא חן בעיני השם. אומרים חז"ל, גם נוח היה צריך למות. אלא שמצא חן. מה זה מצא חן? פירוש הדבר מתנת חינם, מלשון חנינה. נוח גם הוא היה צריך למות. אלא שמצא חן, הוא קיבל חנינה. למה הוא קיבל חנינה? אומר המדרש רבה, אמר רב חנינא בר פפא, אפילו נוח שנשתייר בהם לא היה כדאי אלא צפה הקדוש ברוך הוא שמשה עתיד לצאת ממנו. הקדוש ברוך הוא ראה שמשה עתיד לצאת מנוח, לכן הוא השאיר את נוח. אני לא מבין את המדרש הזה. מה זה הוא ראה שמשה עתיד לצאת ממנו? ומאיפה יצאו אברהם, יצחק ויעקב? לא ממנו. הרי כולם נקראים בני נוח, כולם בנים של נוח. ראה הקדוש ברוך הוא שעתיד משה לצאת ממנו, לכן הוא השאיר את נוח. מה הקשר בין נוח? הוא ראה שאיתי לכן נוח. כדי להבין מה הולך כאן, בואו נראה דברי מדרש שמופיע פרשת וזאת הברכה, ספר דברים, פרק י' א', לא נקרא את כל המדרש בפנים, מי שירצה יראה אותו, מדרש נהדר שמופיע פרשת וזאת הברכה. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. חז"ל מציינים במצא את ההבדלים, הבדלים בין נוח לבין משה, לא שם במקום אחר. אומרים חז"ל, בוא ותראה, נוח התחיל את התפקיד שלו בשם איש צדיק, סיים את התפקיד שלו בשם איש אדמה. משה רבינו מתחיל את התפקיד שלו בתור איש מצרי, ומסיים את התפקיד שלו בשם איש אלוקים. חז"ל עושים מצא את ההבדלים בין נוח לבין משה. מביאים חז"ל, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, זה שאמר הכתוב רבונות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. אדם הראשון אומר למשה, אני גדול ממך. אומר לו, למה אתה גדול ממנו? הוא אומר, שאני נבראתי על ידי הקדוש ברוך הוא ואתה נבראת על ידי בשר ודם. אני אדם הראשון, מי שברא אותי זה הקדוש ברוך הוא, אתה כבר יציר של בשר ודם. אומר לו משה רבינו לאדם הראשון, אני נתעליתי יותר ממך. אתה כבוד שניתן לך, ניתן ממך, שנאמר ואדם בעיקר בל ילין, אחרי החטא ניקח ממך כל הכבוד. אני זיו הפנים שנתן לי הקדוש ברוך הוא, עד יום מותי נשאר אצלי, שנאמר לא קהתה עינו ולא נס לכו. אני גדול ממך. הולכים לבא בתור. בא נוח ואומר למשה רבינו, אני גדול ממך. למה? שנשארתי לבדי מכל דורי, אני ניצלתי מן המבול. אומר המארזו שם במקום, מה זה ניצלתי מן המבול? מכל הדור שלי אני ניצלתי, ואני ניצלתי, ואני הוא אבי העולם, וכל העולם קרוי על שמי, כולם נקראים בני נוח. אומר לו משה, אני גדול ממך. למה אני גדול ממך? שאתה הצלת את עצמך ולא הצלת את בני דורך, אני הצלתי את עצמי ואת כל דורי. שנתחייבו כליה בעגל, משל למה הדבר דומה? לשני ספינות שהיו בים, הייתה שערה בלב ים ושני קברניטים, אחד הצליח לחלט את עצמו אבל הספינה שלו טבעה, והשני הצליח לחלט את עצמו ואת הספינה. מי גדול יותר? שואל המדרש, זה שהציל את עצמו ואת הספינה. אתה קורא את המדרש הזה ולא מבין מה הולך כאן. נוח אומר לו, אני גדול ממך. למה אני גדול ממך? שהצלתי את עצמי מן המבול. אז כולם קוראים להם בני נוח. אומר לו משה, זה לא גדולה, אני גדול ממך שהצלחתי להציל את כל הדור. שואלים כולם, מה המכנה המשותף? המכנה המשותף בין נוח לבין משה, שניהם חיים בדור של כליה.
בתקופתו של נוח הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את כל העולם, הנוח הוא היחיד שניצל. בתקופתו של משה הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את עם ישראל ולהשאיר רק את משה. הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. אומר לו נוח, אני גדול ממך כי כל העולם נקרא על שמי, כולם בני נוח. אומר לו משה, גם אני יכלתי להיות ככה שכולם יקראו בני משה, אבל לא עשיתי את זה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן שהשולחן יהיה על כרגל אחת, אני חייב שתזכור את האבות הקדושים, זכור לאברהם וליצחק ולישראל עבדיך, אני לא מוכן שתעשה אותי לבני משה, אני לא מוכן בשום פנים ואופן שעם ישראל יקרא על שמי. אומר לו נוח, משה לנוח, בוא תמצא את ההבדלים. אתה אם קוראים להם בני נוח, טוב לך עם זה. אני אם היו אומרים לי בני משה, רע לי עם זה שמוחקים את האבות הקדושים. זה ההבדל בין נוח לבין משה. רבותיי, כדי להבין מה מונח כאן בעומק, אנחנו צריכים קצת לגעת בדברי זוהר. הזוהר מופיע בפרשת נוח, והוא מופיע גם בהשמטות. אני אקריא מה שכתוב בחז"ל בהשמטות של הזוהר, אותם דברים כמעט ימצאו גם כן בזוהר פרשס נויח. בואו נקרא את הדברים בפנים. הזוהר הקדוש קורא למוישה רבנו תמיד בשם ראיה מהמנה. זה השם של מוישה רבנו גם באושפיזין. אדם שיושב בסוכה ואומר אושפיזין, אז משה רבנו נקרא ראיה מהמנה. לעומת זה ישנו אדם שהזוהר קורא לו בשם ראיה שתיה, רואה שותה. למי קוראים רואה שותה ולמי קוראים רואה נאמן? אומר הזוהר, תנו רבנן, נוח יוצא מן הטבע ורואה שכל העולם חרב, התחיל לבכות. אמר ריבונו של עולם, נקראת רחום, היה לך לרחם על בריותיך. אתה רחום, למה ריחמת? תראה מה הולך כאן, הכל חרב. ישיבו הקדוש ברוך הוא, ראיה שתיה, רואה שותה, כאן אמרי דה, עכשיו אתה אומר את זה? ולא בזימנה דאמרית לך בלישנה רכיחה דכתיב, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה, ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר, עשה לך תיבת עצי גופר? לפני 121 שנה אמרתי לך, נוח, אני עומד להשמיד את העולם, כי שחט כל בשר את דרכו על הארץ, עשה לך תיבה, תבנה אותה 100 שנה. למה? כדי שישאלו אותך מה זה, אולי יחזרו בתשובה. פעם אחת עמדת ואמרת, ריבונו של עולם, אולי יש 10 צדיקים בתוך העיר? אולי 20 צדיקים? אתה שחית בעבורם את כל העולם? פעם אחת לא פנית אליי והתפללת עליהם. אלא מה אמרת? כיוון ששמעת שאתה ניצל, אמרת, אם אני ניצל, מה אכפת לי מה יהיה פה? אני מסודר. אם אני מסודר, איך אומרים? אחריי המבול. לא מעניין אותי מה קורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מחדין דשמעת תשזיב עד בתיבותה. כששמעת שאתה תזכה להינצל בתיבה, לא על בליבך בישות הדעלמה, לא יאכפת לך מהחורבן של העולם. ואב דתיבותה, בנית תיבה והשתזפת. ברוך השם ניצלת. וכאנדי תביד עלמה, עכשיו שאתה מוצא את העולם בחורבנו, פתחת פומח למללה קדמי ביין בתחנונים? עכשיו אתה פותח את הפה שלך ואתה אומר לי, ריבונו של עולם, אתה רחום, היה לך לרחם על בניך? 120 שנה אתה בונה תיבה, פעם אחת עמדת להתפלל לפניי? כיוון שהביא נוח שעשה שלא כדין, הלך להקריב קורבנות. דכתיב, ייקח מכל הבהמה הטהורה ומכל העוף הטהור והיה על עולות במזבח, הוא הקריב עולות כי העולה, כתוב בחז"ל, מכפרת על הרהור הלב. אמר, אם ככה נהגתי שלא כדין בליבי, אני מבקש להקריב עולה. ממשיך המדרש ואומר, אומר רבי יוחנן, בואו ראה מה בין צדיקים שהיו לישראל אחר כך ובין נוח. נוח לא הגן על דורו ולא התפלל עליו כאברום. כיוון דאמר הקדוש ברוך הוא לאברום, דקת סדום ועמורה כי רבה. אומר, תשמע, מושחתים שם, אני הולך להפוך את סדום ועמורה. מיד ויגש אברהם ויאמר, וירבה דברים כנגד הקדוש ברוך הוא, עד ששאל אם מצאו שם 10 צדיקים שיכפר לכל הדור בעבורם. מה מעניין את אברום אבינו? אנשים רעים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, רעים וחטאים להשם מאוד. אברום אבינו אבל מנסה ומתפלל ומתחנן, ריבונו של עולם, אולי 40, אולי 30, אולי 20, אולי עיר אחת תציל. מה אכפת לאברום אבינו? אברום אבינו הוא רואה נאמן. בא משה, אומר הזוהר, והגן על דורו.
כיוון שאומר הקדוש ברוך הוא למוישה ישראל חוטו, הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבנו ישראל חטו, שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל. מה כתיב בתרי? ויחל משה. מה הוא ויחל? מלמד שהתפלל שאחזתו חלחלה. רבונן אמרי לו הניח מוישה לקדוש ברוך הוא עד שנתן נפשו עליהם מן העולם הזה ומן העולם הבא. מכין אינו מספרך, אומר הספורנו, תמחוק אותי מספר הזכויות. מכין אינו מספרך, אומר החזקוני, מספר החיים. גם מהעולם הזה, גם מהעולם הבא. העיקר כדי שעם ישראל יקבל את הכפרה שלו. זה מוישה רבינו ראיה מהמנה, וזה נויח שחזל אומרים שהקדוש ברוך הוא קרא לו ראיה שתיה. זה ההבדל שבין שניהם. אותו דבר תמצאו גם בנויח, בזויר, בפרשס נויח, בהרחבה רבה, אין לנו את הזמן להאריך ולהרחיב בדבר. בא הארי הקדוש בפרשס נויח וכותב חידוש עצום. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא מכין אינו מספרך אשר כותבתו. כותב הזויר, ודע כי נויח הוא מוישה. נויח מת, היה צריך לחזור בחזרה כדי לתקן את מה שהוא עשה, הוא חזר בתור מוישה רבינו. הוא לא רצה להתפלל על דורו, ולכן נקרא המבול על שמו, שנאמר כימי נוח זאת לי. הנביא קורא למי המבול על שמו, כימי נוח זאת לי. אם הוא קורא לו ככה, גרם שיבואו מי המבול, ולכן נקראו על שמו. אף על פי שלא גרם שינצלו מן המבול, המתינו 120 שנה בזכותו, אולי יחזרו בתשובה. שואל הארי, ולמה המתינו 120 שנה בזכותו? כנגד שנותיו של מוישה רבינו. משה רבינו הוא ימיו 120 שנה, המתין 120 שנה כנגד שנוי סוף של מוישה. וזהו שאומר הקוסו, בשגם הוא בשר, והוא ימיו 120 שנה. בשגם אומרת הגמורה במסכת חולין, זהו מוישה. מוישה הוא בשגם, והוא ימיו 120 שנה. המתין הקדוש ברוך הוא 120 שנה. דרך אגב, ראיתי פעם אחד שאומר במפרשים שם בפרשה שמויס, משה רבנו נקרא משה כי מן המים משיתיו. מאיזה מים משיתיו? משיתיו במבול. עוד במבול ממן המים משיתיו. שם הוצאתי את מוישה רבנו, כי כל מה שניצל נוח בזכוסו של מוישה. אומר הזויר, ובשגם זה הבל, וזה מוישה כאן לא ידע. ועל כן משה תיקן את אשר עיוות נוח, וחזר להתפלל עליהם. ואומרו, ואם אין מכינינה מספרך אשר כתבת. למה הוא אמר מכינינה? כי מכיני זה כנגד מה שכתוב וימח בפרשס המבול, וכנגד מכיני זה המילים של מי נוח. אותה מילים של מי נוח זה גם מכיני. אמר משה, כל התפקיד שלי לתקן את מה שנוח עשה. נוח היה מבסוט שהוא ניצל בתיבה, והוא אמר למוישה רבינו, אני כל העולם נקרא על שמי. למה? כי כולם נקראים בני נוח. מוישה רבינו שהקדוש ברוך הוא אומר לי, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול ועצום, אומר מוישה רבינו, בשום פנים ואופן לא, זכור לאברהם ליצחק, אני לא מוכן שיקראו להם בני משה. אם יקראו להם בני משה, אני חוזר בחזרה לנויח. כל מה שבאתי זה לתקן את נוח. לכן מוישה רבינו ראיה מהמנה, הוא מתפלל על עם ישראל. הוא מתפלל ולא עוזב את הקדוש ברוך הוא. ויחל משה, אומרים חז"ל, כביכול תפסו משה לקדוש ברוך הוא בבגדו ואמר לו, אם אתה לא סולח להם, אני לא יעזוב אותך. בא המדרש ואומר בבראשית, ונוח מצא חן בעיני השם, אומר המדרש, כל מה שניצל נוח בזכותו של מוישה רבינו. שאלנו בזכותו של משה, מה זה בזכותו של משה? גם אברהם יצחק ויעקב יצאו ממנו. בזכותו של מוישה, היות ומשה נבחר לתקן את נויח, ניצל נוח כדי להביא את משה, שמשה רבינו יתקן אותו. כאן הארי משלים את מה שכתוב בדברי המדרש. אומר המשך חוכמה בפרשס נויח, אומר המשך חוכמה, נויח התחיל בשם איש צדיק ומסיים בשם איש אדמה. למה? כי נויח דאג רק לעצמו. אדם שדואג לעצמו ורק דואג למשפחה שלו, הוא מתחיל בתור איש צדיק ומסיים בתור איש אדמה. מוישה רבינו התחיל לדאוג לכלל ישראל, התחיל באיש מצרי ומסיים בתור איש אלוקים. מי שדואג לכלל ישראל הוא ראיה מהמנה, הוא מקבל את התואר איש אלוקים. עד כאן סיימנו את החלק הראשון של השיעור. מכאן נוכל בעזרת השם להתחבר לגמרא במסכת חולין.
אנחנו ברוך השם נמצאים בשבוע שחל בו. ביום ראשון היה פורים, ביום שני היה שושן פורים, בימים שלישי ורביעי עוד גם יש לזה קשר לפורים. למה? כי הגמרא אומרת, ודילמה בשיצר ודילמה בשבעה עשר, יש מקומות שבגלל הדילמה הזה כבר לא אומרים תחנון, גם בשלישי וגם רביעי, כי היה הווה מן על הגמרא, אז כבר תחנון לא אומרים תחנון, אתם יודעים שרק מחפשים תירוץ איך להוציא אותו מהבית כנסת. בקיצור, דילמה שיצר ושיפצר, עד יום רביעי עדיין פורים. יום חמישי כבר מתחילים לסדר את המשלוחי מנות בחזרה בבוידם, ולשים מה שנשאר בכל המקומות. בקיצור, אז עדיין אנחנו באווירה של פורים, בכל אופן משהו נחזור לפורים. כשלומדים את מגילת אסתר ולומדים את המדרשים, וברוך השם האנשים ודאי למדו את המדרשים, יש במדרש דבר מעניין מאוד. אומר המדרש, איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי. איש מלמד שהיה מרדכי שקול בדורו כמוישה רבינו. מרדכי היהודי שקול כנגד מוישה. דכתיב ואיש משה עניו. אומר המדרש, מה משה עמד בפרץ? דכתיב לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו, אף מרדכי כן. דכתיב דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. המדרש עושה הגבלה בין מרדכי לבין משה. מה ההגבלה? ואם חז"ל במדרש באסתר רבה פרק ז' אות י"ח ומספרים ככה. לא נקרא את כל המדרש בפנים, מדרש ארוך, כדאי לראות אותו בפנים למי שיש לו זמן, מדרש נפלא. אומר רבי יצחק נפחא, המן הרשע בעלילה בעל ישראל. אמר המן לאחשוורוש, אלוקיהם של אלו שונא זימה. דע לך שהאלוקים של עם ישראל, הדבר שהוא שונא זה זימה. אין דבר שהקדוש ברוך הוא כותב עליו בתורה שהוא עוזב את המקום חוץ מזימה. כי יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, הקדוש ברוך הוא עוזב. אומר המן, אין לך דבר, מאיפה הוא יודע? כבר דיברנו, הוא היה עבד אצל מרדכי, הוא ידע את כל מה שכתוב אצל היהודים. העמד להם פריצות ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא הזמין אתכם כי ללמד עליכם קטגוריה, כדי שיהיה פתחון פה עם מידת הדין לקטרג עליכם. ולא שמעו לדברי מרדכי והלכו למשתה. כמה? 18,500 הלכו לבית המשתה. אכלו ושתו ונשתכרו ונתקלקלו. אם אמרנו כי רעתיכי אז תעלוזי, אתה עושה עבירה ורוקד ושמח בעבירה, לזה אין תקנה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, אין תקנה לעם ישראל. למה? כי רעתיכי אז תעלוזי. הולכים למשתה, מקלקלים ורוקדים ושותים ומשתכרים. הולך השטן לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, עד מתי תדבק באומה זו שמפרישים לבבם באמונתם ממך? באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, השבית מאנוס זכרם. אמר הקדוש ברוך הוא לשטן, הבא לי מגילה וכתוב עליהם כליה. באותה שעה רץ אליהו הנביא זכור לטוב אצל אבות העולם ואמר להם, עד מתי אבות העולם אתם רדומים בשינה ואתם משגיחים על הצרה שבניכם שרויים בה? אמרו לו, מפני מה? מה קרה? אמר להם, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אמרו להם, אברהם, יצחק ויעקב, אם עברו על הדת ונחתמה גזירה, מה אנחנו יכולים לעשות? זה מה שיש, כך נגזר, זה מה שיש. חזר אליהו למוישה רבינו ואמר לו, רוי נאמון, ראיה מהמנה של הזויר. כמה פעמים עמדת על הפרץ לישראל וביטלת גזירתם לבלתי השחית, שנאמר בתהילים קובב, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית? אמר לו משה, כלום יש אדם למטה, צדיק שיכול להגן על הדור? אמרו לו, כן, מרדכי. אמר לו, לך להודיע לו למטה שהוא יתפלל מלמטה ואני אתפלל מלמעלה. אמר לו, רואה נאמן, כבר נכתבה איגרת כליה. אומר אליהו למשה, כבר הקדוש ברוך הוא כתב. אמר לו משה, לך תראה, אם ביתי חתומה תפילתנו נשמעת, אם בדם נחתמה, מה שהיא היא. אמר לו, ביתי חתומה. אמר לו משה, לך תודיע למרדכי. משה מתפלל מלמעלה ואהרון ומרדכי מלמטה. שניהם מתפללים ומבטלים את הגזירה. אם ככה נקרא משה רבינו ראיה מהמנה, כשחז"ל מחפשים בגמרא במסכת חולין, מי השתתף בעניין הזה של אסתר המלכה? מי השתתף בהצלה של כלל ישראל? אומרת הגמרא, משה מן התורה מנין?
מרדכי מן התורה מנין, אסתר מן התורה מנין, המן מן התורה מנין. שאלנו איך משה מתקשר, כי משה עומד מלמעלה ומרדכי מלמטה. מי זה שביטל את הגזירה? מוישה ראיה מהמנה. מה בא אליו אליהו? אתה הצלחת להציל אותם בעגל. למה? כי היה רעתי חייסת הלוזי, גם שם ביטלת. גם פה היה רעתי חייסת הלוזי, אז אתה גם יכול לבטל, כי אתה רואה נאמן. כתוב בארי הקדוש, בכל מקום במגילה שכתוב המלך, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אם לא כתוב המלך החשברוש, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אמר לי השבוע יהודי, שזה מה שכתוב, וחמת המלך שכחה. חמת המלך שכחה בזכות מי? בזכות מוישה רבנו. מוישה רבנו, הגימטריה שלו היא שכחה. שין והי התחלה וסוף, באמצע שני חף עם זמם. חמת המלך, על מה חמתו של הקדוש ברוך הוא נרגעה? בזכותו של מוישה. למה? כי מוישה הוא ראיה מהמנה. בזכות מה? אומר לו אליהו, אם אתה הצלחת להציל את עם ישראל מהגזירה של חטא העגל, למרות שהיה כי רעתי חייסת הלוזי, גם כאן הייתה הגזירה באותה סיבה. אכלו ושתו ונשתרו ונקלקלו, תתקן את זה. אם ככה, מוישה רבנו נקרא הראיה מהמנה. אנחנו ברוך השם, בשבת נקרא בסייעתא דשמיא פרשה ספורו. כתוב בחז"ל, עד היום היו 9 פרות. את הראשונה עשה מוישה רבנו. מתי הוא עשה אותה? במהלך חודש אדר. במהלך חודש אדר מוישה רבנו עשה את זה, כיוון שהיו צריכים לעבוד במשכן ולהתאמר מתועת המת. אז לכן הוא כבר עשה פורה אדומו, פורה אדומו הרי נצטברו במורו. שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו, שם ניתנה פורו. אומרים חז"ל, עד היום היו לנו 9 פרות אדומות. הראשונה עשתה משה, ומכל האפר שעשה מוישה רבנו ערבבו בכל אחד ואחד מהפרות. הפרה העשירית, כתוב בחז"ל, יעשה אותה מלך המשיח. כולנו מצפים בעזר השם. בזה שאנחנו קוראים את הקריאה של פרשה ספורו, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יערה עלינו מים טהורים, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.